היי לכולן, ותודה שחזרתן לערוץ שלי. אז היום החלטתי לעשות לכם סרטון של אוסף התיקים שלי. מי שמכיר אותי יודע שהדבר האהוב עליי זה תיקים, אקססוריז, חגורות, נעליים. אני חושבת שזה משדרג את כל הלוק, את כל ההופעה. את יכולה לשים משהו הכי בייסיק, טישרט לבנה, ג'ינס, אבל אם את מפציצה בתיק ובנעליים את נראית מיליון דולר. אז אני אתחיל מהתיקים היותר יומיומיים שלי. יש לי שלושה תיקים של קיפלינג עם הקוף, למי שמכירה. אני מאוד אוהבת את החברה הזאת. זה יותר למראה היומיומי, הספורטיבי. אם אני נוסעת לאנשהו, הולכת לאנשהו, אז באמת אני שמה אותם. התיק הראשון זה תיק שחור, קרוס בדי. אני תמיד מעדיפה לשים אותם ככה, ולא על הכתף או לסחוב ביד. זה התיק הזה, השחור עם הקוף. הוא באמת מתאים להכל, הוא מאוד יומיומי. התיק הבא זה תיק גב, שיש לו מין נדפס כמו מנוחש כזה, בגוונים שחורים. גם כמובן עם הקוף, שזה הסמל שלהם, זה תיק גב. יותר הייתי חורשת עליו כשהייתי הולכת לחדר כושר. אז באמת הכל נכנס לי פה, גם מגבת, גם בקבוק מים, כל הדברים, מפתח. זה היה מעולה, היום אני קצת פחות שמה אותו, אני מודה, כי פחות נוח לי תיק גב ליום יום, רק ליותר טיולים בחול ודברים כאלה. התיק הבא, טוב, זה התיק חרישה שלי בתקופה האחרונה. זה תיק כסוף של קיפלינג, באמת נכנס בו הכל, יש לי פה עוד דברים מאתמול שחזרתי לחדרה, אז בנסיעה לקחתי אותו. זה שלושת התיקים היומיומיים שלי. טוב, התיק הבא זה תיק של מייקל קורס. זה התיק הזה. האמת שזה תיק שיש לי מגיל 17, והיום אני בת 23, והוא במצב מעולה. אני מתה עליו, זה באמת, קניתי אותו בתקופה שהתלהבתי ממייקל קורס, וזה לא היה כזה נגיש כמו היום. והאמת שאני אוהבת אותו עד היום. יש לו צבע סגול. ובהתחלה חשבתי עם מה אני אשים את זה, למה אני אתאים את זה. הוא מתאים להכל, באמת, הצבעים האלה, הנועזים, מתאימים להכל, ובעיניי משפרים את הלוק. התיק הבא זה תיק כזה קטן של גס בצבע תכלת. אני ממש אוהבת אותו, הוא קטן, קומפקטי. לתיקים הקטנים האלה יש לי ארנק בגודל קטן, יש לי שני ארנקים, אחד גדול אחד קטן, וכשאני הולכת עם התיקים הקטנים אני מעדיפה שזה לא יתפוס לי יותר מדי מקום, אני שמה את הכרטיס אשראי, את תעודת זהות, וזה מספיק לי. אז זה התיק הזה של גס. התיק הבא זה תיק שאני שמה במיוחד בקיץ. האמת שפעם ממש חרשתי עליו, ולהפתעתי הוא באיכות ממש טובה, הוא כבר כמה שנים אצלי, וזה תיק של H&M, ובאמת הוא משדרג את ההופעה בקיץ. אני מתה עליו, אני שמה אותו עם שמלה לבנה, וזה ישר נראה כזה חופשה ביוון וכיפי כזה. אני ממש אוהבת אותו. התיק הבא זה תיק גם של מייקל קורס, הוא יותר יומיומי. קניתי אותו לפני שנתיים בבודפסט, יום אחרי ראיתי אותו באוטלט בחצי מחיר ונורא התבאסתי, אבל לא נורא. גם היה תקופה שממש חרשתי עליו, במיוחד שהייתי עובדת במשרד, אז הייתי באה איתו כל יום. תכלס נכנס בו מלא דברים, והצבע שלו הוא מושלם, באמת הוא מתאים להכל. התיק הבא זה התיק הזה שאין לי מושג למה קניתי. שמתי אותו פעם אחת, הוא התעקם לי. כנראה קניתי אותו בגלל המחיר המפתה שלו, כי הוא עלה לי סך הכל 100 יורו באוטלט, איפה שראיתי את התיק הקודם בחצי מחיר, אז היה אותו שם. והתפתיתי וקניתי אותו, אני לא שמה אותו, הוא התעקם, ואם אישי רוצה תיק, בבקשה, דברו אליי. התיק הבא זה יותר נכון קלאץ', זה קלאץ' מנוחש כזה בצבע זהב. אני אוהבת לשים את זה עם אאוטפיט שחור, זה יותר לערב, אני חושבת שהוא מאוד בולט, אז צריך לשים אותו עם משהו יחסית עדין.
אני מעדיפה משהו שחור, כמו שאמרתי, מכנס לחולצה, סמלה, אוברול, בעיניי זה יכול להיות מהמם. הדבר הבא, זה תיק של חברה שאני לא בטוחה שכולם מכירים. הכרתי אותו דרך האינסטגרם, זה חברה איטלקית מאוד איכותית, והמחירים יחסית נגישים. אני חושבת שהתיק עלה למשהו כמו 150 יורו או 120 יורו, משהו כזה, והאיכות שלו מעולה, באמת, אני חרשתי עליו, וזה התיק, לחברה קוראים קמליה רומא, הוא בעצם מין סק כזה בפנים, שזה משהו האמת שהוא פחות נוח, היום הייתי בוחרת משהו אחר, אבל אני בדרך כלל משאירה את זה פתוח. אז זה התיק, גם יש לו רצועה ארוכה, והאמת שהצורה שלו מושלמת, אני ממש אוהבת אותו ליום יום, קלאסי, אלגנטי, שחור ויפה. התיק הבא, שזה תיק שקניתי האמת לא מזמן, וזה התיק שאני חורשת עליו בתקופה האחרונה. הוא מתאים גם ליום יום, גם ליציאה. זה התיק הזה של פורלה בצבע בז'. הוא מהמם, הוא מתאים להכל, הוא קצת קטן, זה כן, נכנס לי פה באמת ארנק וטלפון, אז זה רק כשאני יודעת שאני לא צריכה, אני עם רכב ויש לי המפתח, כאילו יש לי איפה לשים את הדברים, כי זה קצת הפק שלו ואני מתכנת לקנות אחד קצת יותר גדול, אבל הוא מהמם והוא משדרג את ההופעה, הוא מתאים להכל, אני ממש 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 אוהבת אותו. התיק הבא זה תיק גם ליציאה, אני יוצא לי לשים אותו ממש מדי פעם כשיש לי אירוע, זה התיק השחור הזה, המנצנץ, לא אתם רואים שהוא מנצנץ. אפשר להוריד את הרצועה ולשים את זה כקלאץ', קניתי אותו אני חושבת ב-Forever 21, בוא נראה, כן, ב-Forever 21. יותר לאירוע, פחות ליום יום, מאוד קטן, באמת נטו להכניס כרטיס אשראי, טלפון, מזומן, זהו. התיק הבא זה תיק גב, שאני מאוד אוהבת, שקניתי במנגו בשנה שעברה, וזה תיק זם שבצבע קאמל, הוא מושלם, זה התיק מהמם. באמת, נכנס בו הכל, כשטסנו לאיטליה, אז הלכתי איתו ממש הרבה לפני כמה חודשים. מאוד נוח ואיכותי, שזה מה שהכי חשוב בעיניי. והתיק האחרון, שזה באמת התיק האהוב עליי, כי זה תיק שהוא, מאוד התרגשתי לקנות אותו, כי זה תיק מהצבעים ראשון שלי. משהו ככה קצת יותר רציני, לא כמו מייקל קורס או פורלה ודברים כאלה שהם יותר נגישים. כשהייתי באיטליה לפני 5 חודשים עם טל, אז הרשיתי לעצמי לקנות לי את הקלואה, שבאמת זה תיק מהמם, מיוחד. מדהים. זה מסוג התיקים ש... אני מפחדת לשים אותם מרוב שאני אוהבת אותם, כי אני פוחדת שהוא יארס לי, אבל בקיץ אני יותר הולכת לחרוש עליו, כי זה גם צבע קיצי כזה, אז אני ממש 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 אוהבת אותו, ומתכנת לקנות השנה עוד תיק, איזשהו של מעצבים, אני ממש ממש רוצה. זה בעצם התיקים היותר יומיומיים שלי, מה שאני יותר משתמשת בהם. יש לי אצל ההורים האמת עוד כמה תיקים, אבל אני פחות שמה אותם, אז זה גם לא רלוונטי להוסיף את זה לסרטון. אז אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, אני אשמח שתגיבו למטה איזה תיק הכי אהבתם. כמובן שאני אשמח שתירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון ותעשו לייק לסרטון. מקווה שנהנתם, אני מאחלת לכם שבוע מדהים, מלא באנרגיות חיוביות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!